אז מה יש לנו כאן? כאן הכנתי למעשה כל הדברים לסבון החדש. כן, יש לנו פה, נתחיל מהשמנים. השמנים, הוספתי בהם כבר צינק אוקסיד, בשביל לעשות את התמיסה בהירה יותר, כי אני יודעת שבסופו של דבר, השאריות של הסבון צובעות לאיזשהו צבע חום, את התערובת הסופית. הנה את השאריות של הסבון שלי, אני גירדתי אותם, סבון שונה, בין הרבה חודשים עד שבוע, שבועיים, יומיים, אז גירדתי אותו לתמיסה כזאת יחידה. יש פה 300 גרם של שאריות של סבון. רוצה לנסות לא יותר מ-30% של סבון ישן בסבון החדש, אוקיי? אז לסבון החדש יש לנו פה שמנים. לסבון החדש יש לי גם, כבר הכנתי מים עם סודה. זה למעשה לא מים, זה תשריט של קלנדולה. ואני עובדת בטמפרטורה של החדר, זאת אומרת שהטמפרטורה שלהם פחות או יותר 24 מעלות. וזו הטמפרטורה שאני רגילה לעבוד איתה. אוקיי, יש לנו פה שתי תוספות. אני מקווה לצבוע את הסבון. יש פה תשריות, תשריט של פפריקה, של שמן זית, ותשריט של קורקום. בשמן זית, כן, זה תשריות שאיתם אני אצבע את הסבון, את החלקים שלו. אוקיי, יש לי כאן את נינג'ה. בנינג'ה אנחנו נערבב את השמנים עם שאריות של הסבון, ונחתוך אותם דק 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 כמה שאנחנו יכולים. אוקיי, זאת התבנית שלי שאני אשתמש בה, זאת תבנית רגילה שאני אוהבת אותה. ואני חיממתי את התנור ל-70 מעלות, כי ברגע שהסבון יהיה מוכן, אנחנו נכניס אותו לתנור, ושם הוא יעבור את השלב ג'ל. כמו שאתם רואים, עכשיו החתיכות הישנות נמצאות בתוך השמנים של הסבון החדש. אני רוצה לנסות להשתמש בנינג'ה בשביל לרסק אותם כמה שיותר דק, שהם יהפכו ממש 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 לעיסה אחידה. אני הוספתי צינק אוקסיד מראש בשביל לערבב אותו כמה שיותר טוב עם השמנים ועם הסבון החדש. אני מנסה לראות שאין חתיכות שהתערובת אחידה כמה שיותר, אני רואה שזה לא כזה אחיד. בגלל זה תבחרו, אם אתם רוצים ללכת לכיוון בהיר של הסבון, תבחרו בחתיכות בהירות יותר, בשביל שלא יהיה הבדל בצבעים. טוב, בואו נראה מה אנחנו קיבלנו. ערבבתי סך הכל אולי דקה. כן, אפשר לראות שזה צבעוני. שיש נקודות בכל מיני צבעים בתוך השמן. טוב, נקווה לטוב. בואו נמשיך, יש לנו פה עוד שאריות של סבון. אוקיי, חברים, כמו שאני אמרתי, יש פה, מתרחש פה משהו פעם ראשונה שאני עושה. יש כאן שמנים מעורבבים עם שבבים של סבון, וזה נראה די סמיך, אני לא יודעת איך אני אראה טרייס כאן בכלל. לקחתי פה 300 גרם של שבבים של סבון, ו-750 גרם של שמנים. נראה מה יצא מזה. התערובת די אחידה, היא סמיכה. כמו שאתם רואים, לא. יש כאן כל מיני חתיכות בצבעים שונים, שיהיה לנו בהצלחה. עכשיו אנחנו ממשיכים בתהליך של שיטה קרה, רגיל, מוסיפים את הסודה, מוסיפים שמן ריח, וצובעים את החלקים ומכניסים לתנור. לא לשכוח כפפות,
משקפיים והגנה על הבגדים. בואו ננסה להגיע לטריס, למרות שמאוד קשה לראות כי הכל מאוד סמיך. אני יודעת בשיטה הקרה הרגילה זה היה כבר מספיק בשביל להגיע לטריס, עירוב של בערך 20 שניות, זה מעל ומעבר. אני רוצה להוסיף פה שמן ריח וויטמין D, זה מה שאני בדרך כלל מוסיפה לסבונים שלי. אני גם רוצה להוסיף שבולת שואלקלואידית, תרכיז של אלוברה. עכשיו בגלל שאני רואה שטרות מאוד שמחה, אני מוסיפה לטהרות של התוספות שלי קצת חלב אורז, רק בשביל שזה יהיה יותר נוזלי. אני מערבבת אותה לטקסטורה אחידה, כי פה אם אני אוסיף את זה לסבון אני לא אראה מה קורה שם. אני מוסיפה ויטמין E. אני מוסיפה שמן אתרי לבנדר ורוזמרין. שעוד תחשבו, זה עומד על המשקל, אני בודקת את המשקל של השמנים שאני מוסיפה. אוקיי, כמו שאתם רואים זה מגיע למרקם של טרייס סמיך יחסית. היא מלא איזה בלגן. אוקיי, לפי התכנון שלי יהיו שלושה צבעים בסבון: סבון ללא צבע, סבון כתום וסבון ורוד. אוקיי, אני יודעת מה יהיה המשקל של הסופי של הסבון, בגלל זה אני מחלקת לפי כבר נפחים ולא לפי המשקלים. כאן זה תשריט של פפריקה בשמן זית, אמור לתת צבע אפרסק. כאן זה תשריט של כורכום בשמן זית, שייתן לנו לסבון צבע כתום. נתחיל למזוג. קודם אני מתכננת למזוג את החלק הכתום. אוקיי, השכבה הראשונה מזגנו אותה, מאוד היא שמחה, וזה דווקא טוב לי כי זה מתאים לי לעיצוב שאני רוצה שיהיה לסבון. אני רוצה לעשות בו גלים. שיראו אותם בחיתוך. אוקיי, עכשיו אנחנו נמזוג את החלק הלא צבוע. אוקיי, יש לנו את החלק הלא צבוע שלמעשה הוא קצת צבעוני בגלל החתיכות בפנים, ועכשיו החלק השלישי, החלק בצבע אפרסק.
עכשיו אני עושה את העיצוב הסופי, מרימה את החלק האמצעי בשביל טקסטורה. אוקיי, אני מרוצה מהעיצוב שלי, אני מנקה את התבנית ומכניסה את הסבון לתנור שחומה מראש ל-70 מעלות ל-10 דקות, ואז אני מחבה את התנור ומחכה שהסבון יתקרר. אז אני אחתוך אותו ואני אראה לכם אותו. שלום חברים, עברו בערך 18 שעות, הסבון התקרר בתוך התנור, ועכשיו אני רוצה לחתוך אותו ולראות איך הוא נראה בחיתוך. במגע הוא נראה די קשה, ובואו נראה מה קיבלנו בסוף. אוקיי, בינתיים הסבון נראה טוב, הוא קשה, אתם רואים פינות חדות, הוא כזה בלוק כזה, נראה טוב. אני תמיד מסמנת את המרווחים, אני עושה מרווח, חותכת במרווח של אינץ' אחד. אוקיי, זאת תבנית של 12 אינץ', זאת אומרת שאנחנו נקבל 11 חתיכות, כל אחד ברובי של אינץ'. אני סימנתי את האינץ'ים, בואו עכשיו נחתוך אותו ונראה איך הוא נראה בחיתוך. אוקיי, אז אחרי שאני חתכתי את הסבון, הנה כך הוא נראה. הורדתי לו את הפינות, נאספו עוד פינות לסבון לריבאץ' הבא. אני רוצה לנסות להחתים את הסבון ולראות מה יוצא. בסופו של דבר עם ההחתמה, כי כמו שאתם יודעים, ההחתמה היא מאוד חשובה בסבונים טבעיים. אוקיי, אז אני לוקח את החותמת שלי. כן, יוצא מושלם. זאת החותמת, ממש טוב. לא נתקע שום דבר, יוצא ברור, לא נתקעים פה חתיכות של הסבון בחותמת. אני מזכירה לכם שהסבון הזה הוא עבר שלב ג'ל. הכנסתי לתנור חומה מראש ב-70 מעלות ל-10 דקות, קיביתי את התנור ושרתי את הסבון עד הבוקר, שלמעשה בוקר זה עכשיו. ואז רק אז חתכתי אותו. זה סבון שעבר שלב ג'ל והוא כזה קשה, ואפשר לראות שהוא די נוח. והנה ההחתמה שלו מושלמת, זה אומר שזה סבון בשל וטוב. אוקיי, הסבון מריח טוב, למרות שהכנסתי אותו לתנור, הוא שמר על הריח, מריחים טוב את הלבנדר, מריחים טוב את הרוזמרין, והוא נראה בסדר גמור, הוא נראה כמו איזה גלידה. מה הייתי אומרת? פעם הבאה אני אקפיד לא לשים חתיכות קהות, כן, בריבאץ' של סבון בהיר, כי מרחוק זה נראה טוב, אבל מקרוב, כשמתקרבים, אז רואים את הנקודות הצבעוניות. לא שזה מפריע הרבה, אתם רואים? כל האלה. לא שזה מפריע הרבה, אבל סתם עניין אסתטי.